ערב טוב לכל הילדים, לאופר נאור, דיוויד, חובב, המדריכות המקסימות, יובל שיר. ערב טוב גם לכל ההורים שמתחבאים פה בשיחים, רואים את כולכם, וגם להורים בבית, לסבים ולסבתות. זה די מדהים שאנחנו נמצאים כאן, נכון? אני באמת, השנה נדהמת במיוחד לעמוד על הבמה ולברך. הקייטנה הזאת היא התקיימה כנגד כל הסיכויים, ובזמן קצר שאין לתאר אותו, ויש לנו פה אסופה של מדריכות ומדריכים וחובה ורעות שהצלחתן והצלחתם להעמיד פשוט קייטנה לתפארת, ואנחנו רוצים להגיד לכם על זה תודה. אנחנו... אפשר אפילו מהבית. אנחנו ההורים וגם הילדים רוצים להודות לכל המדריכים והמדריכות, לחובה ורעות על התוכנית על התוכניות המופלאות שנרקמו בשעות לילה מאוחרות, על היצירתיות, על השגרה המבורכת שזכינו לה בקיץ המוזר הזה, המסורת שנשמרה למרות כל הקשיים. אנחנו רוצות ורוצים להודות לכן שלא ויתרתם, שבתוך כל הבלגן ואי הוודאות הצלחתן ליצור מקום בטוח, אוהב ומכיל לכולם, לכל הילדים והילדות. תודה רבה. ואנחנו נעבור לחלוקת המתנות. רגע, אנחנו ניתן פה עוד איזה כפיים, אבל הפעם אני רוצה את כל הילדים, כי אין לנו את ההורים שיעזרו. אפשר גם לשרוק, אפשר גם לשרוק. בואו נעשה את זה עוד הפעם, אבל מכל הלב הפעם. יש לנו פה את רונית, יש לנו פה את רונית שעוזרת בחלוקת המתנות. חובב, תודה רבה. חובב תמיד עומד מאחורי הקלעים ועוזר בהכל, ככה אני שומעת. רותם, האחת והיחידה, כפיים לרותם! יעל! יעל, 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 שתמיד שקטה, אבל יש לה נוכחות מדהימה. יעלי מהמרכז הבוגר, כפיים ליעלי! הנה, ככה עושים את זה. נועה? לא, נועה לא. נועה לא, אוקיי, אז אנחנו... אז אנחנו גם אוהבים את נועה. אופרי! אופרי! אנחנו רוצים להודות לכל הצעירים המקסימים שלנו, וגם לאחל במיוחד לעידו ואלה המון הצלחה בשנת השירות. עידו, גש לקבל מתנה. אלה פה? דימה. אלה? לא. איפה? הנה אלה! לי נאור! איפה לי? נועם שפט! ונועם ססון! אין על האחיות ססון. ליה פה? לא ראיתי אותה. אוקיי, אז תודה רבה לליה, ואנחנו נשמור לה את המתנה. שי! הנה לי, לי, גשי לקבל מתנה. גם רות לא פה, נכון? לא ראיתי את... אוקיי, גם רות בג'רנו, נגיד לה תודה, והיא תקבל בהמשך. ילי, בואי תקחי גם לאימא, לנווה, שמלווה את הילדים כל השנה באוטובוס, בבטחה להרטוב כל בוקר. אנחנו רוצים לומר לה תודה. ורעות, נכון לרעות. ונסיים עם המתנדבים שלנו. נועם רובינוף, דניאלה, דנה ושקד, תודה רבה לכולם.
ומותר עוד חצי מילה שממש נשמח למתנדבים שיעזרו לפרק את הבמה ביומיים הקרובים, אז אפשר לפנות בפרטי או אליי או אל רותם. יאללה, תהנו. חכו רגע, זה רק עניין של זמן. קבלו את עניין של זמן. קבלו את אדון שוקו! טם טם טם. שוקו הולך לבקר חבר שלו, אדון שוקו אחר. הוא מצחצח נעליו, מסרק שערו, והולך עם הקן ומקבט. בוקר, רוח קלה והנה בית ירוק, דלת אדומה, בלינג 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 בפעמון. בוקר טוב, אדון שוקו, בוקר טוב, אדון שוקו, מה נעשה? אולי נלך לבקר חבר שלנו, אדון שוקו אחר. שוקו, שוקו. בחובות צועדים הולכים, זה עם זה מדברים. בוקר, רוח קלה, והנה בית צהוב, דלת ירוקה, בלינג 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 בפעמון. לפני צהריים טוב, לפני צהריים טוב, מה נעשה? אולי נלך לבקר חבר שלנו, אדון שוקו אחר. שוקו, אני רעב, אומר אדון שוקו, אני צמא.
אומר אדון שוקו. אני דג ואת נחש, שנינו מתהפכים, כל הגוף שלי מותש, כמו היה לילה גולן על הארכנו אברהם, בין טיפות הטל מחפש לי דרך. או, אפילו דודו נעצב כשאת טסה, והחלל שבירה כאילו נסה, אני נלחם בהריות, אני מופסה, ואין שום כוח שיוריד לי את המסה. רק תגידי וערוץ אל תוך הגוף, דבש והכברת אל העוקץ אל הטוב. כשאני מרגיש קרוב, את עושה מתוק כמו בוב שמר לי, בלילות קרים את חסרה, צובעת את השמש באדום, מצייר אותך מולי היום. שנינו זה עידן, הפרי שלנו עוד יניב, למען נחק טוב בסתיו, מהגפן באביב. אפילו דודו נעצב כשאת טסה, והחלל שלי ריק כאילו נסה, אני נלחם בהריות, אני מופסה, ואין שום כוח שיוריד לי את המסה. רק תגידי וערוץ אל תוך הגוב, תש והכברת אל העוקץ אל הטוב. כשאני מרגיש קרוב, את עושה מתוק כמו בוב שמר לי, בלילות קרים את חסרה, צובעת את השמש באדום, מצייר אותך מולי היום. את עושה מתוק כמו בוב שמר לי, בלילות קרים את חסרה, צובעת את השמש באדום, מצייר אותך מולי היום. ועכשיו קבלו את היא כל כך יפה. היא כל כך יפה, זה צובט בלב שלך, אך בכאב עצום. היא לא מבינה שאני רוצה אותה, לא אומרת לי כלום. בגינה תשב עם הטבע להתערבב, היא והשושנים. שתי מילים אולי, הגדר מאחוריי, אין לי אומץ מתאים. כל השבוע חלום פתוח, הייתי נותן לך צד של סנטימנטים, אך אני מתבייש לתת. זה קורה רבות גם במשפחות טובות, ילד אוהב אישה, אבל בסוף תרגיש, בסוף תרגיש שאני עומד בכביש, חלון פתוח, כוכבי מעל ולב מתמוטר, עליתי נותן סג של סנטימנטים, אך אני מתבייש לתת.
היסטוריה, כשהעולם היה קיים רק בתיאוריה, ולא הבדילו בין נחש שלשום ואמש, היו רבים איפה כדאי לשים את השמש. אך דבר אחד הסכם עם הקשן הבן אדם, אין סיכוי, אין פיצוי, זה מה שקרה. נתתי לחיי, ירדתי הזיקאי, תאמינו לי כולם, למדתי מה זה סתם ונעלפתי. אז עברו הרבה קשרים מעל המים, כבר הספיקו להמציא את הצהריים, עוד לא ידעו הם על הגלובוס מה צורה לו, אם מרובע או אם עגול או איך שבא לו, אך דבר אחד ידעו ואת זה מיד קבעו, אם סירבה אין תקווה, זה מה שכאן. נתתי לחיי, ירדתי הברכיי, יאמינו לי כולם, למדתי מה זה סתם ונעלבתי. היום תמצא שהנושא לכל ויכוח, ומה בקודם, הביצה או התפוח, אחד אומר שנגמרים לו השמיים, שיש מספיק אוויר למדינה או שתיים, אולי בכל זאת נסתדר, אם תרצה אז נתגבר, אם ענה כל גישה, זה מה שקרה. כשנתתי לחיי, ירדתי על ברכת, יאמינו לי כולם, למדתי מה זה סתם. אני נתתי לחיי, ירדתי על ברכת, יאמינו לי כולם, למדתי מה זה סתם. אני נתתי לחיי. אני זוכר אותה קונה שם סולת, נמנע לי להסיק לה את הקרמבו, שומעים אני בקבוקים של טמפו. זוכר אותה, אני זוכר אותה מהמקולת, אני זוכר אותה, אני זוכר אותה קונה שם סולת, אני זוכר אותה קונה שם לחם גימל, אני זוכר אותה מזמן לכיתה גימל, גימל, תעבור את הכביש ותחזור למכולת, קולת דגן זהב וקולת עלייה מרוסיה, כבר באים כפר שמריהו. אני זוכר אותה, אני זוכר אותה מהמכולת, אני זוכר אותה, היה לה פה ואף כמו תרנגולת, היא אמרה שהיא אוהבת מנדרינות ואוכלת הקליפות של קלמנטינות, טינות, תינות ותן חמח, ואין לך כסף אז לך הביתה. מה היה קורנו לנת השנה לפני שהם סיעו את המכולת? קולת את המכולת וקונה שם תרנגולת, והולכת למכולת וקונה שם תרנגולת, והולכת למכולת וקונה שם תרנגולת, והולכת למכולת וקונה שם תרנגולת. אני זוכר אותה, אני זוכר אותה מהמכולת, אני זוכר אותה, אני זוכר אותה קונה שם סולת, אני זוכר אותה מזמן שם לחם גימל, אני זוכר אותה מזמן מכיתה ג' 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 ומניה נדיר ומעטה פור את הכביש ותחזור למקום. אני אלופה! ראויה! אלופה! לקרום! קבלו את אלופה! ככה. כן. יותר למעלה?
זהו. אני אלוף העולם בלהחזיק כל מה שמפחיד אותי, כל מה שמלחיץ אני משתיק. אני אלוף העולם בלאהוב קודם את עצמי, אחר כך בבמה וברחוב, הכי קשה לתת למי שהוא קרוב. אני אלוף העולם בלא להיות ולא לפתוח את הבעיות, אפילו התמונות שבקירות זה לא אני תליתי, אני אחראי רק על המנגינות. אני אלוף העולם בליפול ולקום כמו גדול, את תראי כמו סול. אני נזרף אבל בוחר בכל ים תשחיות. אני אלוף העולם בלרצות לפחות לנסות, את תראי איך הסוף אחרי ההפסדים הניצחון הרבה יותר מתוק. אני אלוף העולם. ועכשיו זה החלק שלי. מה? מה? אני אלוף העולם בלהצדיק חולשות ותאוות היתר, הוא מכר ותיק מחזיק כל טריק שהוא מחזיק, הוא מחזיק בתיק. אבל תראי, יום אחד יהיה צדיק עמוק בפנים, כל מה שיש לי לא מספיק בעלי, אני אכבר קטן והחיים חליל נוחר הבוקר ומצליח להבדיל בין טוב לרע ולאן כל זה מוביל. את משדרת עסקים כרגיל אבל תכף ייגמר לנו הפתיל. אני אלוף העולם בליפול ולקום כמו גדול, את תראי כמו פול. אני נשרף אבל בוחר בכל יום צריך לחיות. אני אלוף העולם בלרצות לפחות לנסות, את תראי איך בסוף אחרי ההפסדים הניצחון הרבה יותר מתוק. אני אלוף העולם. שנשארו היו מלאות אהבה, ברוב הימים שבחו לנו היית איתי והייתי איתה, ברוב השירים שעטפו את החדר הייתי כולי שערה, ומה שנותר לבסוף מהשבר ברוב המקרים נותר שתיקה, ברוב הפריחות ופרצי הזעם אני זוכר מה שבוע קרה, ברוב הרוחות וסופות הגשם בסוף היום חזרה, ברוב השירים עוד זוכר את פניה נוגעות לא נוגעות בדימה של שתיקה, ברוב הדמעות השתקפו את החדר כמו גוזרי החיים הרמות במיטה. יש ימים שנשארו והם רבים והם שלה, ויש שעות שמלאות כולן ברעב שלה, ורוב הזמן הייתה נשארת ושלא הייתה בוכה, ואם זה כך ואם אחרת אני נשאר שלה. שאת קמה בבוקר ומתלבשת
והשמש לך שולחת דרישת שלום. את שותה כוס קפה ונזכרת, איך בלילה הוא הופיע בחלום. במהרה במדרגות את יורדת, מספיקה לתפוס את האוטו האחרון. מגיעה למשרד ונזכרת, איך בלילה הוא הופיע בחלום. רוצי שמוליק קורא לך ושולח אלף נשיקות, כן, כן. מוליק מחכה לך, כמה זמן עוד תפני לו לחכות. כך עובר כל היום, את לא יודעת אם זו סתם מציאות או דמיון. את שותה עוד כוס קפה ונזכרת, איך בלילה הוא הופיע בחלום. חוזרת הביתה, מעיפה מבט חטוף מן החלון. הוא עומד שם בפינה ומחכה לך, כן, הלילה לא צריך יותר לחלום. רוצי שמוליק קורא לך ושולח אלף נשיקות, כן, כן. רוצי שמוליק מחכה לך, כמה זמן עוד תתני לו לחכות. כמה זמן עוד תתני לו לחכות. וואלה מכתב, אבל מה כתוב בו? פתח ותראה. רגע עמית, אני בכלל לא יודע לקרוא. אוקיי, אז קבלו את מכתב לאחי! רגע, ארי, אנחנו פה. לא, אנחנו פה. לא, אנחנו פה. לא צריכים לריב. ארי, אנחנו... חובב, תגביר את זה. תפחד תשאף לדעת, אל תדאג עוד תאיים, מי שבידו לגעת, שבידו עוד לנחם. אל תפחד ימים יבואו ועונות שנה תחלוף, אל תראה שעוד נגיע אל הסוף. אל תפחד ממסיעות נושכת, אנשים קרים, כל אחד סוחר בבטן ומעל שעלים. כמה כוח יש ברגע והנצח אין לו סוף. יכולים משהו רגע יגיע הסוף, וזה הרגע, הנה בא עכשיו. מה תביא את הרוח, מה ימים זה קל מאמר, יש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. מה ימים זה קד מאמר, ויש סיבות לכל דבר,
סוף הדרך עוד תהיה מאושר. איזה באסה שאני מראה השנה. לא נורא, לכל סוף יש התחלה חדשה. איזה קיצ'ית את? קבלו את שיר הבאמיקי עם התחלה חדשה. תם ולא נשלם, לך תעמוד פרק בעולם. אני אמצא לי אור קטן, אני אמצא תקווה קטנה באפלה שבחיי, לו רק יכולתי אז אולי לשים את כל הכעסים, את כל הפחד, השקרים שבחיי. תמיד אהיה אותו אדם המחפש כמו כולם להיות עוד משהו בעולם המנוכר, והפוגע זה שרואה זה ששומע המציאות העגומה כמו אהבה שנעלמה. אז אני בורח ונוסע משהו בעולם הזה, משהו
מי היורה, מי הרוצח, מי שדרס ונעלם, מי מתעורר ומי נרדם, מי הרעב, מי השבע, מי שמקשיב, מי שיודע איכן הדרך מתחילה, זה כביש מהיר או מנהרה. אז אני בורח ונוסע אלייך, וכל חלום הוא כמו ניצוץ בעינייך. אני נוסע ויודע אין מקום אחר, הוא כמו אחד שמנסה להיות עוד משהו בעולם. אז קודם כל, תודה רבה רבה לכולם. ילדים, יושבו עוד רגע. תודה לכל הילדים על שירים מדהימים וביצוע נפלא. רציתי להגיד רק תודה מיוחדת לכל צוות המדריכים, לצוות של המרכז הצעיר, ליאל טייטלבאום, רותם ססון, נועה מורד שלא נמצאת איתנו פה, לצוות המרכז הבוגר, ליעלי, לי אין ברירה, מגיע לה, לעדי כהן ואופרי מודריק, שתמיד עובדים קשה בקיץ, אבל הקיץ הזה היה מאתגר במיוחד, עם הרבה מאוד מגבלות, עם הרבה מאוד דברים שעשו, ועדיין עשו את זה בצורה יוצאת מן הכלל, זה ממש לא מובן מאליו, ובאמת כל הכבוד אין לי מילים. אז שיהיה המשך קיץ נעים. חבר'ה, עוד רגע, מה? אז קודם כל, המון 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 תודה לחובב, שהוא מכיל והוא מרגיע והוא תמיד שם עבורנו, עבורכם, עבור כולם. תודה להורים על שיתוף פעולה, נגד זה למצלמה, תודה להורים על שיתוף פעולה מלא, שתמיד שהיינו צריכים עזרה, עזרו. מה שכחת? את המוסדיקים הנפלאים. כל הכבוד. הם תרומה חשובה מאוד והם פשוט נהדרים. אז לא נתחיל להגיד את כל השמות, אבל באמת תודה רבה. אז חבר'ה, במיוחד גימלים וכל השאר, אני אשמח אם תתאספו פה רגע, כי אנחנו נפרדים מהגימלים, אני לפחות, וכתבתי וקנינו, כתבנו וקנינו משהו קטן. אז אם תהיו בשקט, אני אשמח להזמין אתכם אפילו לבמה. אז כתבנו לכם קודם כל שאתם אהובים, ותודה שאפשרתם לנו להציץ מעט לתוך הלב שלכם. תודה שלימדתם אותנו כל יום משהו חדש. תודה על הקשבה. תודה על מסירות. תודה על כבוד ואהבה. תודה שהייתם אתם יחד איתנו. תודה. אנחנו מאחלות לכם ים של הצלחה בהמשך הדרך, שתמשיכו לגדול ולצמוח, להיפתח ולהתפתח, לשאוף ולחלום, לממש ולהגשים. תמשיכו להיות מי שאתם ותאמינו בעצמכם תמיד תמיד. אנחנו פה בשבילכם עם המון המון אהבה, יעל, נועה ורותם. אז עכשיו אני אזמין אתכם אפילו, יאללה, שי פרידמן אלוף, איפה שייקה? רגע. עמרי תורג'מן. אה? לא, יהיה סבבה. עמית נאמן. בוא גבר. בג'רנו. יהלוש. אספי. בלי כיבודים. אריאל גורן. קחי מהממת שלי. אופריקי. גלגול. אם יש משהו שחסר על עצמי. יובי. ולילד יום הולדת, איתי חובב. היום יום הולדת, היום יום. יעלו לי? זה גבר. אושריקי? יאללה אושרי. אושריקי, קח גם את זה. רזו.
כמעט שכחתי אותך, אבל אי אפשר לשכוח אותך. חיים שלי. אז חבר'ה, תודה לכם, מרכז צעיר, מרכז בוגר, מוסדניקים, כולם, פשוט תודה. טוב, אני גם רציתי לעלות לברך את הבבניקים, אבל אני חושבת שאני אתחיל לבכות. אז אני רק רוצה לעלות אותם ושתמחו להם כפיים. יאללה, אורי! מאיה, נועה, עמית ורותם. איפה רותם? אני חושבת שמגיע להם מחיאות כפיים סוערות על הערב הזה. הם היו אלופים, הם עבדו קשה, ומגיע להם. ובהצלחה בחטיבה, במתנס, ואני אתן לכם את הברכה אחר כך. אני משתדלת!